קבלו משהו שלא יספרו לכם באקדמיה ללשון העברית. כשאתם אומרים אנשים בעלי מוגבלות, אתם טועים. כן, כן, טועים. למה אתם טועים? קחו דוגמה. כשאתם קונים ובוחרים טלפון, אתם בעלי הטלפון, נכון? כשאדם קונה ובוחר רכב, הוא הבעלים שלו. מסכימים? אם אחד מהם מתקלקל, כנראה שתתקנו אותו או שתקנו חדש. אדם בעל מוגבלות לא בחר את המוגבלות שלו. הוא לא ימכור אותה או ימסור אותה לאף אחד אחר. לכן הוא לא הבעלים שלה, אלא הוא חי איתה, עם המוגבלות. נכון להגיד אדם עם מוגבלות ולא בעל מוגבלות. מצטער, אבל מהזווית הלשונית מה שהיא אומרת אינו נכון. הנה הפרטים. בעל בעברית אינו מציין רק בעלות שאפשר למכור או להעביר כמו בעל הטלפון או בעל הרכב, אלא בעל בעברית מציין גם מי שיש לו תכונה מסוימת, גופנית או נפשית. גופנית כמו בעל כנף, כלומר מי שיש לו כנפיים כמו ציפור, אף על פי שהיא אינה יכולה למכור את הכנפיים שלה. בעל קומה זקופה, יש לו קומה זקופה. נפשית כמו בעל גאווה, בעל דמיון, בעל כישרון, וכך גם בעל מום שמופיע כבר בלשון חזל. לכן לשונית אין שום בעיה בבעל מוגבלות. אפשר לטעון טיעון שאינו לשוני, שזה יכול לפגוע באנשים שיש להם מוגבלות. ולכן מבקשים שלא להתנסח בצורה בעל מוגבלות, אלא בצורה עם מוגבלות. אין בעיה. אבל חשוב להבין שאין פה טיעון לשוני, אלא טיעון חברתי.